שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב, תודה שאתם איתנו, אתם מוזמנים לצרוך את כל התכנים הנהדרים שלנו בפלטפורמות כולן, וגם בטלגרם החדש, ביוטיוב, והיום אנחנו רוצים להגיד שלום לצביקה טרוסט, מטרוסט אסטרטגיה, שלום. אהלן דנה, תודה על האירוח. אז צביקה, באמת, אתה יודע, אסטרטגיה וחינוך, למה בחרת בעולם החינוך כדי לייעץ לו אסטרטגית? וואו, שאלה נהדרת. תראי, כשאתה משווק, בונה אסטרטגיה לארגונים, בוא ניקח חברה שמייצרת במבה, או אפילו ג'יפים. בסופו של דבר הצרכן לוקח את אותו מוצר, נפרד ממנו ומשתמש בו לעתים. בעולם החינוך, אנחנו נמצאים בעולם שיש לך, קודם כל, קבלת ההחלטה היא קריטית אם אני אבחר במוסד א' או ב'. היא משנת חיים, אנחנו עובדים גם עם רשויות מקומיות, מייעצים לראשי ערים, ואנחנו רואים ההחלטה איפה לגור נובעת ממערכת החינוך. נקודה שנייה, הקהל נמצא שבוי כל היום נמצא בתוך הפלטפורמה הזאת. אז אתה בעצם אמור ואתה יכול לייצר לו בעצם חיבור תודעתי מאוד מאוד משמעותי, לחבר אותו לגאוות יחידה, לנצל את המרחב הבית ספרי, פלטפורמות של תוכן שידברו זהות, שידברו תוכן שמחובר לשיווק, ויעוררו אותו ויחברו אותו לשליחות הגדולה של אותו ארגון. וזה בדיוק מה שהחברה שלנו עושה, עוזרת לאותם מנהיגי חינוך לחדד, לזקק את הבשורה שלהם, את הזהות הייחודית שלהם, ולדעת כאילו יש לך אבל איזושהי זיקה עם עניין החינוך? למה כל כך מעניין אותך תחום החינוך דווקא? קודם כל זה מאוד מעניין אותי, אני בעברי גם עסקתי, מחנך בעבר? לא מחנך, עסקתי בניהול של לימודים אקסטרניים בעברי, ונחשפתי לעולם הזה, ראיתי צורך בו, ראיתי צורך של התמקצעות, בעצם לייצר שפה, לבנות כלים, לבנות תפיסה אסטרטגית, וזה מה שאנחנו עושים עבור עד היום מאות לקוחות בהצלחה רבה. האמת היא שמאז קורונה באמת, כאילו למוסד החינוך נכנסו המון גורמים נוספים. זה כבר לא רק המנהל שמחנך, נכנסו ההורים לתמונה, היום בכלל עם כל המחאה והרשתות החברתיות. יש המון דברים שמנהל צריך להתמודד איתם שהם כבר מזמן לא בתחום החינוך, זה כבר ממש כמו לנהל חברה. וואו, זה ממש נכון. אנחנו רואים את זה שהיום מנהל שישאר ברצפת הפדגוגיה שלו, גם אם הוא יהיה נאמבר 1, הוא לא יצליח. הוא נזקק לכלים של יזמות, של אסטרטגיה של מנהיגות. אנחנו קוראים לזה במשרד לעבור מרצפת הייצור הפדגוגית לקדמת הבמה השיווקית. הוא נדרש להנהיג קהילה, הוא צריך להביא לה את הסיפור שלה, את החזון שלה. כמו שמנהיג צבאי לא יכול להסתפק רק בלהכשיר את הלוחמים ואת הקצינים שלו, אלא הוא צריך להפיח את הרוח, את החזון, למה החטיבה, האוגדה שלו היא הטובה ביותר. אותו דבר נדרש ממנהיג חינוך, ויותר מזה, אני אגיד לך דנה, היום פונים אלינו במיוחד מאז הקורונה, אני מקבל טלפונים רבים של מנהלים, את יודעת מה מטריד אותם? ההורים, ועדי ההורים יושבים להם על הראש, ועל ההורים היום כל עורך דין הכי קטן, או הורה שחושב את עצמו לפעמים שמותר לו הכל, שולח וואטסאפים באמצע הלילה מה קורה עם הציונים, ולמה לא שיניתם ונתתם מועדים נוספים, ויוצרים לחץ מטורף על מערכות. פונים אליי מנהלים, אומרים לי, צביקה, תעזור לי, לצוות שלי, איך להתמודד עם התופעה הזאת. ופה אנחנו באמת נדרשים לכלים תודעתיים, להקנות לקהילה החינוכית, לדעת איך לשנות את נקודת המבט, כי זה כל המשחק. זאת אומרת, להוציא את הפוקוס רק מהמקומות של התלונות הקטנות. אני אומר תמיד למנהלים, גם בסדנאות שאני מעביר ובהשתלמויות, אני אומר למנהלים, אם אתם תישארו כל הזמן רק במתן פתרונות נקודתיים, זה לא שזה לא חשוב, זה לא מספיק יעזור לכם. אתם צריכים לסדוק את תקרת הזכוכית התודעתית של הקהילה. במקום להסתכל רק על הרצפה, למה פה מלוכלך ולמה פה לא נקי ולמה פה יש בעיות וכו', תרימו את הראש, תראו את האופק, תספרו את הסיפור, לאן אתם חותרים, מה החזון הגדול שלכם, מה האור, למה אתם קמים בבוקר. ברגע שזה קורה, אנחנו קוראים לזה רגע הקסם, נדלק האור. פתאום הקהילה מבינה שיש פה הנהגה, שיש לה דרך, שיש לה סיפור, שיש לה תפיסת עולם סדורה, חזקה, ואז זה מתחיל מבפנים החוצה, בעצם גם חדר המורים, אנחנו נותנים את הכלים, איך לחבר אותם לאותה בשורה, להתעורר ממנה, להתרגש ממנה, ובהמשך גם התלמידים, גם המשפחות, ובסוף זה פורץ החוצה לכל העולם. תגיד, צביקה, יש המון קבוצות מיתוג בינינו, ככה כמו פטריות אחרי הגשם, היום יש קבוצות מיתוג ואסטרטגיה. מה שונה בקבוצה שלכם, ולמה כדאי באמת, במיוחד למוסדות חינוך, לפנות אליכם?
אז תראי, בעולם השיווק הרגיל, איך זה עובד? יש לנו ארגון ויש לו צרכנים. אם אני אקח משרד פרסום, שיווק, קריאיטיב, הטוב בעולם, איך הוא עובד? הוא מקבל בריף מהארגון שמגדיר את החוזקות שלו, את ההזדמנות שלו, והוא מתווך את זה לצרכנים. איפה הבעיה? הבעיה שאתה עובד על נקודה, על פן נקודתי. נניח, יש לי יותר מצוינות, יש לי יותר מדעים, אני יותר תורני, כל אחד עם העולם תוכן שלו. זה נשאר רק ברמת השכל, ברמת מידע, שאתה בא ואתה אומר, יש לי תכונה, קח אותי. למשל, לדייג שמנסה לדוג את הדגים שלו. אבל באמת לא יצרת חיבור אמיתי, כי עדיין יש מצד אחד את הלקוחות שלך, ומצד שני את הארגון. אנחנו עולים קומה. אנחנו לא רוצים רק מפגש של צרכים, אנחנו רוצים בעצם לזהות את העולם הפנימי של מה מניע את הצרכנים, את החשיבה הפסיכולוגית שלהם, את החלומות שלהם, את הפחדים, את המאוויים שלהם. אנחנו לכן עושים קבוצות מיקוד, רעיונות עומק, לא מסתפקים רק מה ההנהלה עושה. בפעמים אני אומר למנהלים, יכול להיות שאתה מנהל פה הרבה שנים, ואתה חריף, אבל אתה עדיין חי בסרט של עצמך וההנהלה. אנחנו רוצים לראות את הסרט של חדר המורים, את הסרט של התלמידים, את הסרט של המשפחות, של הגורמים המזינים, של כלל הקהילה, לבדוק את האוצרות הסמויים שנמצאים מתחת לפני הקרקע כמו קרחון, ואז לדעת בעצם לספר את האני מאמין. כשאתה מדבר על האני מאמין של הארגון, לא על רק מה הוא עושה ואיך הוא עושה, אלא למה הוא עושה, אנחנו עולים קומה ממפגש של צרכים למפגש של משמעות, וזה game changer. כי בעצם אנחנו רוצים לרתום את ההורים ואת המורים. בדיוק, קודם כל אנחנו רוצים לרתום את עצמנו. תמיד אני אומר ללקוחות, אתה יודע מתי תהיה ההצלחה שלך? לא שהלקוחות בחוץ ידלקו עליך, קודם כל שאתה תעוף על עצמך. כשאתה תהיה מחובר עד הסוף, במלוא נימי נפשך, לדרך שלך, ואתה תדע להגדיר אותה, להמשיג אותה, לזקק אותה ולהתלהב ממנה, ולהעביר את הבשורה הזאת לחדר המורים שלך, שהוא ישמח ממנה. זה תהליכים מדהימים שקורים, כי יכול להיות שאותם מורים, ואנחנו רואים את זה בהרבה מקומות, שהם קטע קריטי בעולם החינוך, דנה. כי כשאתה עובד בתחום החינוך, מדובר פה על קהילה שהיא עם מרקם אנושי אחד. אתה לא קנית את המוצר והלכת הביתה. אתה בעצם נמצא בגני השעשועים, מישהו שרוצה לקנות, להתעניין, הוא בא ומדבר עם אותם הורים, נכון? עם אותם הורים, עם אותם תלמידים, הוא נמצא ברשתות החברתיות, בוואטסאפים. יש בעצם, בגלל הרמת המעורבות והחשיבות המאוד גדולה, בדיוק, אז לכן חשוב מאוד, קודם כל, לעבוד פנימה. אנחנו באסטרטגיה שלנו מתחילים בשיווק התודעתי הפנימי, שבעצם מצד אחד להיות מחוברים לנקודה הפנימית שלנו, החזון שלנו, מצד שני, להקשיב לשוק, להקשיב לטרנדים, להבין גם את התחרות, ובתוך כל המרחב הזה אנחנו קוראים לזה לשיטה שפיתחנו ואנחנו מטמיעים אותה, פיצוח וואי חינוכי שעושה וואו שיווקי. שאלו בזמנו את מיכלאנג'לו, איך אתה מייצר את יצירות המאסטרפיס שלך, הוואו הגדול? הוא אמר, אתם רואים שם את האבן? אני כבר רואה את הפסל, כל מה שנשאר לי זה להסיר את המיותר. אנחנו בחברת טרוסט אסטרטגיה עוזרים לארגוני חינוך לזהות, לזקק, למתג את הסיפור הוואו הגדול שמסתתר מאחורי כל העשייה החינוכית שלהם. ברגע שזה קורה, זה פורץ מבפנים החוצה וקהילה שלמה מתחברת לחלום חינוכי משותף.